רוצה בנים, רוצה את תומו גילי הגבוהים, וגם את שחרים הטלטלים, וזה גם לא חשוב לי איך שהם נראים, כי כבר נמאס לי מהבן של השכנים. במכון עושה מנוי ומתעמלת שיגעון, אולי הוריד 2 קילו מהדיכאון. רונן רואה אותי עושה קצת מתיחות, הלוואי הלילה יש מצב לקפיות. פתאום עובר מולי קלוד דידיה, חתיך חורס ובניחו עכשיו בוטיה. אני שואלת אם הוא גר כאן בסביבה, הוא מחייך לי וממשיך אל הבאה. תראי איך גדי משקולות אוחק, אולי במקום תמות אותי הוא יחבק. עכשיו עולה על הכיסא של הרופאב, זה לא הכושר, סתם נעים לי בישבן. קניתי טרנינג ודפקתי הופעה, ומה שהם רואים זה רק את המראה. כבר לא יצא לי מפה כלום וזה טבעי, כי כל האוכטות כנראה ב-TLV. רוצה את תומו גילי הגבוהים, וגם את שחרים הטלטלים, וזה גם לא חשוב לי איך שהם נראים, כי כבר נמאס לי מהבן של השכנים. רוצה את תומו גילי הגבוהים, וגם את שחרים הטלטלים, וזה גם לא חשוב לי איך שהם נראים, וכבר נמאס לי להמתין למילואים.